שלום, אני המורה החדש פה. מאיפה אני יכול להשיג מערכת? מערכת ממני. מה השם? עידו. שם משפחה? לוי. לוי. אתה המחליף של ענת? כן. עוד רגע. בבקשה. תודה רבה. תהיה בהצלחה. תודה. היי, מה אתה מחפש? חדר מורים? אני בדיוק הולך לשם, תבוא איתי. אני בן דרך אגב, אני מחנך את ח' 2. אתה חדש פה, לא? אני מחליף את ענת, המורה להיסטוריה. יש לי שיעור בח' 4 אחרי הפסקה. יופי, גם אני מלמד שם שעה הבאה. תבוא, אני אראה לך איפה הכיתה. תודה, מעולה. אתה רוצה קפה? כן. מצוין, בוא איתי. אפשר לשבת בבקשה? כולם במקומות בבקשה. שלום, אני עידו, אני המורה החדש, אני מחליף את ענת עד שהיא תחזור מהחופשת לידה. אני אלמד אתכם היסטוריה. היום אנחנו נלמד על המהפכה האמריקאית. בשיעור הבא בבקשה יגעו עד עמוד 4. שיעורי בית. שיעור נורא, דווקא היה מעניין. Does it come from when everything was busted and how in the universe through the lithium busted and זה לא כזה קשה עידו. כולם להוציא ספרים בבקשה ולשבת בשקט. כולם להוציא ספרים בבקשה, לשבת בשקט. נא להוציא ספרים בבקשה ולשבת בשקט. היי שחר, למה אתה עדיין פה? הייתי בספרייה. שעה כזאת? כן, אין לי מה לעשות בבית. הכל בסדר? אתה רוצה לשתף? עזוב, אתה נראה לי עסוק. יש לי זמן. ההורים שלי כל הזמן רבים, אני חושב שהם הולכים להתגרש. אתה יודע, זה קורה להרבה זוגות, זה לא בהכרח אומר שהם התגרשו. אני מעדיף שהתגרשו כבר, אני רוצה לשמוע אותם כל הזמן רבים. השיעורים שלך ממש מעניינים. תודה, אתה חושב ככה? כן, ואני בטוח שיש עוד תלמידים שחושבים כמוני. תודה. ראינו בשיעור הקודם שיש מספר גורמים למהפכה האמריקאית. אחד מהם והמרכזי שבהם הוא בעצם התנתקות משלטון המלוכה הבריטי. מישהו יכול לספר לי על עוד גורמים לשחרור? כן, נדב. הנאורות. יפה מאוד, נדב. יופי, נדב. היי שחר, אתה חסר הבוקר, מה קרה? לא הרגשתי כל כך טוב, זה הגעת מאוחר. לפחות הגעת, אני רואה לך שעה הבאה? עידו, סליחה על ההפרעה. בסדר שחר, מה נשמע? שכחתי להגיד לך מקודם שאני לא אבוא מחר. למה, מה קרה? עידו, טוב, נדבר אחר כך. אתה בא לקפה? יש עוד 5 דקות להפסקה.
היי מיכל, מה נשמע? היי בן, מה שלומך? אני בסדר. עידו תכיר, זאת מיכל, עידו, זה מורה חדש פה. נעים מאוד. אתם רוצים קפה? כן, מצוין. אז מה אתה מלמד? היסטוריה בחטא 4. נחמד. יופי, כמה זמן אתה פה? לא הרבה, אני רק מחליף את ענת עד שהיא תחזור מהחופשה. ומה איתך? אני יועצת שכבת י' וזאת השנה הרביעית שלי כאן. עידו, מיכל, הנה הקפה שלכם, בבקשה. בבקשה. טוב, מיכל, אני חייב לעשות שיעור. אחלה. אז כן, אני אבוא איתך. שיהיה בהצלחה. תודה רבה. אז בעצם אחרי שבשיעור הקודם למדנו על סיבות למהפכה האמריקאית, בואו נדבר על זה בעצם שהמהפכה האמריקאית לא הייתה בעצם מהפכה, בסך הכל התושבים האנגלים של העולם החדש רצו הקלה במיסים. אז למה קראו לזה מהפכה? למה קראו לזה מהפכה? בגלל שהתושבים של העולם החדש היה להם דת קצת שונה ודעות שונות, אז הם רצו להתנתק מאנגליה. היו אנשים שרצו להישאר תחת השלטון של אנגליה? כן, ודאי, היו כאלה שנשארו, קראו להם לויאליסטים. מישהו יודע מאיזה מילה זה מגיע? לא יד. יפה מאוד. טוב, אתם משוחררים, נפגש בשיעור הבא. היי. עידו, שלחתי לכל המורים במייל את רשימת התלמידים המעודכנת. אתה ליד מחשב במקרה? כן, אני אפתח רגע. השעות לא הותקנו במערכת, אבל המסמך הזה הוא סופי. חסר לי פה שחר? יש מצב שזה לא הרשימה המעודכנת? למה? מי חסר לך? שחר. מחטא 1? לא, מחטא 2? יושב מאחורה? נראה לי שאתה מתבלבל. אולי כדאי שתנוח קצת? טוב, יכול להיות. אתה לא מתבלבל. שחר, מה אתה עושה פה? אנחנו צריכים לדבר. על מה? אתה לא צריך עוד יותר. על מה אתה מדבר? שמת לב שכל פעם שאתה מדבר איתי הגמגום שלך נעלם? איך עשית את זה? אתה עשית את זה, אני רק בראש שלך. אז אני משוגע? לא, פשוט היית צריך עזרה. ואל תדאג, לא דיברת לאוויר. הכל היה רק בדמיון שלך. תודה. Daddy works a long day. He'll be coming home late. He said he's coming home late, and he's bringing me a surprise. Because dinner's in the kitchen and it's packed in ice. I've waited for a long time. Yeah, the slide of my hand is now a quick pull trigger. I raise on with my cigarette. I say your hair's on fire and you've lost your wits, yeah. All the other kids with the pumped up kicks, you better run, outrun my gun. All the other kids with the pumped up kicks, you better run, faster than my bullet.